ברשות הראש הישיבה של איתה, הרבנים, אני אגיד לביתכם בטלפון. עכשיו אני אוהב אתכם. אתם נעים טוב. לא חשוב. לשבת וללמוד בערב שבת חמש שעות צופות עם תענית דיפור זה דבר שלא רואים. האמת הוא שסיום סוף הזמן הוא סוף הזמן, זה סיום. וכשעושים סיום עם מסכת כתובות, שזה כמו שס קטן, זה סיום. אבל כשהולכים לבית עם הסיום הזה, ובבית מתחילים מסכת חדשה או חזרה, בזה הוא נותן כבוד לקדוש ברוך הוא, תנועוז לאלוקים על ישראל גאוותו. הקדוש ברוך הוא מתכבד בשמיים כשרואה אנשים שמסרו את עצמם במשך שישה חודשים וצופים שבעה חודשים אדר ודר, וזכו לסיים מסכת ועשו למסכת סיום ועשו סעודה לסיום, ומתחילים עוד פעם ללמוד. כי בדרך כלל כשאדם הולך לבית בסוף הזמן רוצה לנוח, אצל הקדוש ברוך הוא זה לא קשה לעוד אנשים יושבים ולומדים תורה בישיבה. אבל מתי הקדוש ברוך הוא מתפעל ומתייחס ללומד תורה אלה שעושים את הסיום והם מתחילים עוד דף חדש בסוף הזמן, והם עושים שמתחילים את התחלת הזמן כאשר זה נקרא כבר סוף הזמן. ראיתי לרמב״ם עליו השלום שאומר, מה הסיבה שאישה כי תזריע זרע ביד הזכר וביום השמיני ימול בשר עורלתו? אומר הרמב״ם, מה הסיבה לברית ביום השמיני? למה לא ביום התשיעי? למה לא אחרי שנה או שנתיים? אמנם רבי יהושע פינטו עליו השלום, הסבא, זה שכתב עין יעקב, הוא נותן הסבר יפה. הוא אומר, הסיבה שעושים ברית מילה לתינוק, מכיוון שהתינוק הזה, עד שיגדל, מה ישמור עליו? התורה מגינה ומצולי, התורה מגינה. תראו רבותיי, באשדוד מעזה שולחים לכיתות טילים. אני משוכנע ומאמין באמונה שכוח התורה היא כמו מגינה מצולי. כי למה שאלה טילים לא יפלו בעיר? למה לא יפלו בבתים? גם סדם חוסיין שלח הסקוד ונפלו ליד בני ברק בשטחים פתוחים, סקוד שזה יכול לעשות הרס גדול. פשוטו כמשמעו, התורה מגינה מצולה.
אני יודע מה זה התורה מגן המצוי. אני יודע מה זה. אני יודע מה זה כוח התורה. אני תשאלו אותי איך אני יודע מה זה כוח התורה. אני אגיד לכם תשובה פשוטה. אני לא מתקנא בבני תורה. אני לא מתקנא כשאחד יודע יותר טוב ממני. ואני לא מתקנא ללכת לעזור למוסדות אחרים שהם לא שייכים אליי, ואני רואה בני אדם שתורמים להם, ואני מכיר אותם, ותמיד באים אליי, ולי לא תורמים. אני לא מתקנא. אני אומר, סוף כל סוף נותנים לי אותה מטרה, שזה התורה. ואת זה למדתי ממשה רבינו עליו השלום. שאמר יהושע, שעדד ובדד היו מתנבים, יהושע אמר למשה רבינו, אדוני קלם, אמר לו, מה אתה מתקנא? הלוואי בכולם יהיו נביאים לשם. הלוואי בכולם יהיו נביאים לשם. הצלחה של הבני תורה היא גם הצלחה שלנו. אנחנו צריכים לראות, אבל אני מתקנא כנעת סופרים, בזה שאתם לומדים כל היום, ובערב שבת שישבתי ולמדתם חמש שעות יותר, זה ודאי, יש לי קנאה מכם. חבל, כי אני לא יודע באיזה שעה זה היה, אבל אני יודע שב-12 בלילה הלכתי לישון, כי הייתי עייף. טוב, קמתי בבוקר מוקדם, אבל אשריכם. התורה מגינה ומצולי. אז אומר הריף, רבי יהושע פינטו אומר, עד שהילד הזה יגדל, מה יגיד עליו? אז לכן עושים לו מטמילה ביום השני, כך שכוח הברית הזאת תגן עליו עד שיגדל. ויש לנו גם מה שאומר דוד המלך. דוד המלך אומר, כשראה את עצמו ערום בבית המרחץ, פחד, אמר, מה אני יושב בבטל, לא לומד, אבל כשראה שהוא את הברית מילה, שמח. אמר, ברוך השם, המצווה הזאת היא בי, זה החותם של הקדוש ברוך הוא בי. הוא שמח, שמח. זאת אומרת שהמצווה הזאת נותנת לילד הקטן הזה הרבה הרבה סיעתא דשמיא עד שיגדל. עד שיגדל. ופעם שיגדל, אז כבר יטפל בדברים אחרים, כבר יתחיל לשולט ללמוד תורה, אז התורה תגן עליו. אבל רבותיי, תשמעו מה אומר הרמב״ם. הרמב״ם אומר יסוד אחר. הרמב״ם אומר שמדרך הטבע, כשיש תינוק שנולד, לא כל כך אוהבים אותו. לא אוהבים אותו, אבל האהבה היא גודלת וגודלת מיום ליום. אז אם הקדוש ברוך הוא היה אומר אחרי שנתיים או שלוש שנים לעשות לו ברית מילה, אז אולי כבר האבא והאמא יהיו כל כך אוהבים את התינוק, יהיה קשה להם לעשות לו ברית מילה. למה? כי זה, אבל עכשיו, רק עכשיו בן שבוע, אז טוב, האהבה לא התגבשה בלב שלהם. זה האמת, רבותיי. יותר ורואים את הילד מתפתח וגודל, אז אוהבים אותו יותר. אז לכן הקדוש ברוך הוא רצה שעשו לו את הברית מילה רק כשהוא נולד אחרי 8 ימים. הוא שומע זוהר הקדוש, שאחרי 8 ימים כבר עבר עליו שבת. 8 ימים, כשעושים, ממה נפשר? אם הוא נולד ביום ראשון, עד יום ראשון עבר שבת, משבת שבת, שישי שבת, לפחות כוח השבת, כוח הקדושה של שבת, זה גם עוזרת, זה נותנת, גם זה נכנס בגוף של הילד הזה, שבעזרת השם, כוח קדוש של שבת, וגם אם כוח הברית מילה, זה תעזור לו, עד שיגדל. רבותיי, על דברי הרמב״ם שאלתי שאלה. השאלה שאלתי על דברי הרמב״ם היא, הרמב״ם אומר, עד שהילד יגדל, אולי מרוב האהבה, שההורים יהיו להם לילד,
עולה אילה עם צער לעשות לו ברית מילה, אבל עכשיו שהוא קטן, אי אפשר לעשות לו ברית מילה. אז שאלתי, מה עם אברהם אבינו? הרי אברהם אבינו, עליו השלום, הוא עשה ברית מילה לישמעאל, בגיל 13, והוא היה אוהב אותו. בעקדה, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, קח את בנך, את יחידך, אשר אהבת. אמר לו, ריבונו של עולם, יש לי שניים, בשניהם אני אוהב. יחידך, אמר לו, יחידך, יש לי אחד יחיד מאמו, ואחר יחיד מאמו, ישמעאל. הוא אמר, רבותיי, שאיך, לפי היסוד של הרמב״ם, יש לנו קושה על, על אברהם אבינו, על, על הרמב״ם צד אברהם אבינו, הרי הוא אהב את זה. ועשה את הפית, בכלל לא שאל שאלות. עשה לו ברית מילה ביום השלי, בגיל 13. רבותיי, זה לא שאלה. לא כל אחד אברהם אבינו. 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 מכיוון שלא כל אחד אברהם אבינו, אז כבר עושים ברית מילה ביום השמיני. לא להביש קושה מאברהם אבינו. הנה אברהם אבינו. אברהם אבינו, אפילו את הבן שלו, לקח אותו בגיל 34, לקח אותו לעקדה. לא מבין הוא היה מאברהם אבינו. אברהם אבינו היה האבות הקדושים. רבותיי, רציתי לספר לכם סיפור יפי. שסיפרו לי אותו שבוע שעבר, ותראו מה זה תמימות של יהודים. יש... ישבנו ביום שני בלילה ואחד מספר סיפורים, כל אחד מספר סיפורים, סיפורים של סוף אלה בחורים שחזו בתשובה, ואנחנו משקיעים בהם פה ברוך השם, הרבנים כאן משקיעים בכם הרבה תורה, בצרפת משקיעים הרבה הרבה אמונה, קצת תורה והרבה אמונה. למה? כי אתם ברוך השם גדלתם בבתים של בני תורה, אלה לא גדלו בבתים של בני תורה, אז אי אפשר להתלבש עליהם בתורה מיד, מכניסים בהם סיפורי צדיקים, אמונה, אהבת השם, אהבת השם, אהבת התורה, אחר כך לאט לאט מכניסים בהם תורה, וברוך השם, יצאו, כמה יצאו תמיד חכמים, אבל עבודה בצרפת זה קשה מאוד, זה לא כמו כאן, כאן זה, ברוך השם, כבר יש הבסיס. בנשחי הקדוש אומר בפרשת תזריע, הוא אומר שלא כל אדם זוכה להיות טהור. מבין מה שהוא אומר? לא כל אדם זוכה להיות טהור, רק מי שיש לו שורש טהור הוא יכול להיות טהור, אבל מי שאין לו שורש טהור לא יכול להיות טהור. קשה, כמו גוי, גוי אין לו שורש טהור, לכן אסור לו ללמוד תורה, אסור לו ללמוד תורה. וגם גוי ששומר שבת חייב מיתה, למד כי אין לו שורש טהור. אבל אנחנו עם ישראל יש לנו שורש טהור ברוך השם, מאחר ויש לנו שורש טהור, אז אפשר לטהר עוד יותר ולהתקדש עוד יותר ויותר. ולכן רבותיי, אומר בן איש חי, חכם עיניו בראשו. מה זה חכם עיניו בראשו? מי שיש לו ראש שורש טוב, אז הוא החכם. אבל מי שאין לו השורש, זה בעיה. בעיה. אז לכן רבותיי, ברוך השם, בני תורה יש להם כבר השורש מהבית. אז ברוך השם, זה לא בפרט מה שאני רואה, אני בטוח איך שאתם באמת יושבים ולומדים ו... בסוף הזמן, ואני יודע שזה לא הסוף הזמן בשבילכם, אתם עוד תתחילו עוד זמן חדש בבית אצלכם, אני בטוח, אני בטוח שירו שבית לכם שיעורי בית לבין הזמנים, קרא שיראה מי. אבל הכל פנים רבותיי, אני יודע לכם שורש טוב, ואנחנו צריכים אלה שהיהדות צרפת, אנחנו משתדלים לקשר אותם, לקשר אותם עם השורש, כדי בעזרת השם להחזיר אותם להיות לבחינת חכם עיניו בראשו. אז שמעו לי מה שסיפרו לי. יהודי אחד קוראים לו שוק חון,
היהודי הזה פשוט רוצה לקנות בית, זה כבר 3 שנים מחפש בית, אבל לפי גם המצעים שלו ומחפש, כבר התגיעו על דברים עם אשתו, שריב עם אשתו, שאומרת אשתו, כן, אתה לא מחפש, צריך איך אנחנו גרים, תראה באיזה קומה אנחנו גרים. אז הוא אמר, שמע, בפורים אומרים קיימו וקיבלו. בפורים ליהודים הייתה אורה ושמחה וסוב עיקר. בפורים אנחנו מעוררים את הזכויות, כך שמעתי אומר. אז הוא אומר, לא, אז מה אתה אומר, איפה הבית? במה אתה תריץ לי את הקושה שלי? אני רוצה בית. תשמעי, אני עכשיו, ילד, אני עכשיו גוזר על הקדוש ברוך הוא מבול. אמרתי לו, אתה מבול? אתה גוזר? אתה חמור, אמרת. אבל רבי נבי, תשמע. טוב, אני שומע. אמרתי לי, אשתי אומר, גזרתי על הקדוש ברוך הוא שהיום אני אמצא בית. אמרתי לו, נו, מה היה? מצאת? אמר לי, יצאתי, ירדתי למטה, הלכתי לעבוד, ואיזה בן אדם עובר, אומר לי, אדוני, אדוני, איפה רחוב פלוני? אמר לו, אתה נמצא ברחוב הפלוני? וכן, אני לא רואה טוב, אומר לו, ואיפה מספר פלוני? אמר לו, המספר זה הבית, זה הבית, אני גר בבית הזה. לא, לא אמר לו, אני גר בבית, סליחה, לא אמר לו את זה, זה הבית. אמר לו, למה, מה, אתה מחפש אישור? לא, אמר לי, יש לי פה בית, בקומה השנייה, ואני רוצה למכור אותה. זה כבר 3 שנים, אני לא מצליח למכור אותה. אמר לו, פה בבניין הזה, אמר לו, כן, באיזה קומה שנייה, כמה מטרים, 120 מטרים, וכמה אתה רוצה למכור אותה? אבל לא, תלוי במחיר של היום, אני יודע כמה, אני לא גר פה בבילורבן, אני גר באיזה עולם, קניתי הבית הזה לפני כמה זמן, ואני לא יודע. אז בין היהודי התחיל לומד עצמו, גזרתי על הקדוש ברוך הוא, מיד אחרי כמה דקות כבר שולח לי בן אדם. אומר לו, פה זה הולך בסביבות 2500 אורו למטר. אמר לו, כן, זה ממש, זה ביוקר, פעם אני קניתי את זה, קניתי את זה רק ב-500 אורו, 2000 אתה בטוח? אמר לו, כן. אמר לו, אז אני רוצה למכור, אז אני צמחו לי אותה. אמר לו, עכשיו אני אלך לעורך דין. משם הלכו לעורך דין, וחתמו על הבית. האשתו באה, חתמו, אשתו מתקשרת אליו, למה התאחרת? איפה אתה? אמר לה, מה עשתי הבוקר? אמר לה, הבוקר השתגעת, גזרת על הקדוש ברוך הוא גזרות, אוי ואבוי לך, הוא יהרוג אותך. אמר לה, הוא לא הרג אותי, מצאתי בית, אתה יודע איפה? קומה שנייה למטה, 120, אנחנו פה גרים ב-30 מטר, למטה 120 מטר, בזול, בזול, בזול. אז היא אמרה לו, ומה עם הגרש? איך שהיא אמרה לו, מה עם הגרש? הטלפון מצלצל. זה היה בעל הבית. תסלח לי, שכחנו לחתום על הגרש למטה. גם הוא כלול במהיר. וכשירד לאות את הגרש, היו שם שני גרש. לא אחד, שניים. כן, גרש זה חניות, שני מקומות של חניות ששמע בצרפת עושים חניה בבוקס. וכששמעתי על סיפור אמרתי לו, אבל עכשיו שילמת? בוודאי ששילמתי. אמרתי לו, מה עשית בשביל הקדוש ברוך הוא? אמר לי, הוספתי שעתיים לימוד. כשאני שומע את זה אני אומר לעצמי, סתם אני אומר לעצמי, תראה, הכוח של היהודי, עד איכן הכוח של היהודי יכול לעלות? סיפורים כאלה
מכניסים הרבה אמונה. אני מסתכל עליו, בחור, אין לו זקן, אין לו שום דבר, בחור. וזה רבותיי מחייב אותנו, אנחנו בני תורה. למה אנחנו לא נגיע למצב כזה? תסתכלו לי שאני אומר לכם את זה. כי אנחנו היינו צריכים להיות פי שניים מזה הבחור. כי יש לנו את התורה, אנחנו לומדים מוסר, מתפללים טוב, כמו ששמעתי, מתפללים טוב כאן, לומדים טוב כאן, אז זה גם מחייב להיות עם יותר אמונה בקדוש ברוך הוא. זה מחייב אותנו להיות עם יכולת יותר אמונה בקדוש ברוך הוא. ואנחנו צריכים להגיע לרצון יראה ויעשה. אנחנו חייבים, כי אנחנו יש לנו יותר, יותר, יש לנו פלוס מהבחור הזה. מה הפלוס שיש לנו? הפלוס שיש לנו שאנחנו לומדים תורה. אנחנו גם מתפלא במניין, לומדים מוסר, ועושים סיום. וגם ממשיכים ללמוד, כאשר הוא רק עובד. אין לו מה שיש לכם, אבל אין לו מה שיש לכם. אבל יש לו את הקרבה הזאת להקדוש ברוך הוא. אבל לפחות את זה אנחנו צריכים ללמוד את זה ממנו. כל אחד לומד מהשני. זה הסיפור הראשון שסיפור לי. הסיפור השני זה עוד יותר חשוב מהסיפור הזה. זה יהודי אחד שאדם שחזר בתשובה בזמן האחרון, והוא סיפר לי בסיפורים שקראו לו, סיפורים של השגחה פרטית. מאז שחזר בתשובה אני אפר, באמת, אני אומר לכם, אומרים חזל, איפה שבעת תשובה עומד, גם צדיקים יכולים לעבוד לפעדה. ולמה? למה? נו, למה? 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 הוא בעת תשובה, עשה כל השטויות שלו בעולם, צדיק לא יכול לעמוד בפעדה. למה? מה פתאום? למה? למה צדיק לא יכול לעמוד בפעדה? מה הסיבה? פשוט רבותיי, הבעת תשובה הזה, הקדוש ברוך הוא מוכרח לשמוע לו. הבעת תשובה הזה מוכרח שאם הקדוש ברוך הוא לא ישמע לו, אז אולי הבעת תשובה הזה ייפול, אולי ייפול, אז הקדוש ברוך הוא מוכרח לשמוע לו. אז לכן ודאי שהצדיק הוא צדיק, הוא נשאר במקום שלו, אבל הבעת תשובה הזה חייב שהשם ישמע לו. למה? כי הוא קליינט חדש, הוא עכשיו לקוח חדש, זה עכשיו הוא מתחיל להיכנס בעניינים של היהדות, אז הקדוש ברוך הוא מוכרח, אין לו ברירה, אלא לשמוע לו. אבל תראו מה סיפר לי. הוא הלך והחבר שלו למרסיי בבוקר, והיה נוסע והוא רואה מול העיניים שלו איך שהגלגל של המכונית התנתק מהמכונית שלו, והגלגל הלך קדימה, ואחר כך המכונית התחילה לזוז לצדדים, והתחיל לצעוק שמע ישראל השם אלוקינו, והתחיל, זה מה שהוא יודע, שמע ישראל. רואה איך שהמכונית שלו הולכת לצד ועוצרת, עצרה ליד איפה הגלגל עצר. אבל מה יעשה? רואה רבותיי בן אדם שעוצר אחריו, אומר לו, יש לך בעיה? יש לך בעיה, אתה תשאר בצד, אני אסדר לך הבעיה שלך. סידר לו את הגלגל. אמר לו, תודה רבה, אתה עוזר לי ככה בחמש בבוקר, מי אתה? אמר לו, מי אני? מסתכל עליו, אמר לו, קוראים לי אונג'. אונג' בצרפתית זה מלאך. אז אותו יהודי מסתכל על החבר שלו ואומר לו, מה הקדוש ברוך הוא שלח לנו מלאך? בדמות בן אדם, אבל זה גוי, אין לו פנים של מלאך. אז אותו בן אדם אמר להם, על מה אתם מדברים? אמר לו, התפללנו לקדוש ברוך הוא, אמרתי שמע ישראל, התפללנו שהקדוש ברוך הוא שלח לנו מישהו שיעזור לנו, ושלח לנו מלאך, עושה מלאך על רוחות. אתה מלאך? אמר להם, לא, אני לא מלאך, אני בן אדם כמוכם. אבל גם אדם, בן אדם כמוני,
הקדוש ברוך הוא, אני הייתי צריך לעצור, אבל באה לי איזו תחיפה לעצור, כי אני ממהל ללכת, ואיזה כוח, היה לי איזה כוח לעצור, ועצרתי. לא יודע מי, למה עצרתי? אולי התפילות שלכם עצרו אותי, נתנו לי לעצור. עכשיו הייתה בעיה, הגלגל מרוב המכה שקיבל, אז לא היה בו אוויר. אז שאלו אותו, עכשיו שהצלת אותנו, אבל עכשיו אשתך במלף נפיח את הגלגל, אמר להם, זה אין לי. הוא הלך בכונית אחרת עוצרת. יש לכם בעיה? הגלגל צריך לנפיח אותו. אז אמר להם, רק אתמול בלילה קניתי אחד, קניתי מכשיר. אתם הראשונים שאני להשתכל אחד על השני. רבותיי, זה הקדוש ברוך הוא. רבותיי, זה הקדוש ברוך הוא. אני עושה רבותיי שתדעו דבר אחד. לא כל בן אדם זוכה למה שאתם זוכים. אבל בגלל שזכיתם למה שאתם זוכים, זה מחייב אתכם להיות יותר ממה שאתם. זה מחייב אתכם להיות יותר ממה שאתם. לא כל אחד אברהם אבינו, ולא כל אחד בן תורה. לא כל אחד בן אברהם אבינו שיכול לעשות ברית מילה לבן שלו בלי שהוא אוהב אותו בגיל 13. ולא כל אחד זוכה להיות בישיבה. ומאחר ואתם זכיתם להיות מאלה שתופסים מקומות בישיבה, זה מחייב אתכם דרך ארץ, זה מחייב אתכם איך שאתם מתלבשים, איך שאתם מדברים, איך שאתם נוהגים אחד עם השני, חברותה, גזלת שינה, איך מדברים, על מה מסתכלים, על מה לא להסתכל. תסתכלו עליי, תסתכלו עליי. אתם חושבים שאני צדיק? אתם חושבים שאני אין לי צער? אתם חושבים שאני אין לי צער לדבר לשון הרע? אתם חושבים שאני אין לי צער כמו שיש לי אחרים מצערה? ודאי שיש לי, ומי אין לו? אבל צריך לעבוד. תסתכלו על רבי מתיה בן חרש, אחד התנאים הגדולים. רבי מתיה בן חרש, שבזה נמסיים, שחזל מספרים שפעם אחת מלאך הסטן היצא רבית לקדוש ברוך הוא. אבל כשמי כבר אתה בא, אבל אני מתי בעולם, מסתכל מה הולך בעולם, וראיתי איזה אחד שמע שהוא יותר מדי צדיק. אמר לו, מי זה? רבתי בן חרש. אמר לו, נו הולך, נו ניסית אותו? אמר לו, ניסיתי אותו, אבל אני לא יכול לעשות אותו יותר, כי אני עוד לא יודע שאתה השם לא מרשה לי. אמר לו, כשאז אני מרשה לך, לך, תנסה, אבל בתנאי, אל תהרוג אותו. ריבונו של עולם, תודה רבה, אתה תראה רבי מתיה בן חרש, אני אעשה ממנו קציצה, אני אעשה ממנו סמרטוט. תך הלך וירד לרבי מתיה בן חרש, שומע אישה מדברת אליו, מסתובב עוד פעם, מדברת, מסתובב. אני אשאל לכם שאלה, למה לא יצא? שיעקב יצא חוצה, הוא לא יצא, אלא פשוט הלך ולקח שני חתיכות ברזל, שם אותה באש, ועיוור את עיניו. עד שהשטן צעק צעקה גדולה, ובא אצל הקדוש ברוך הוא, אמר לו, ריבונו של עולם, את זה לא תיארתי שיעשה. אמר לו, אמרתי לך, אתה לא תוכל לו. כשיראה שהוא מתחיל להפסיד, הוא יעשה יעשה מה שעשה. אמרתי לך כבר. וישלחו לו רפאל המלאך וריבה אותו, בתנאי שהשטן לא יבוא להפריע לו יותר. אז שאלו שאלה, מדוע מדוע לא יצא חוצה? שיצא, שיברח. אלא פשוט, הוא אמר, אם בבית המדרש
נכנס ובא אליי, מה יכול לעשות ממני בשוק? הייתי בתלמיד ראש התורה מגין ומצאו לי. ואם קם בבית המדרש, הוא בא להפריע לי, מה יכול לעשות לי בשוק? כאן רואים היסוד הגדול, שאדם אפילו בבית המדרש הוא לא ניצול, כל בחומר בחוץ. עכשיו אתם הולכים בבית, בעזר השם, בין הזמנים, יודע איפה כל אחד גר, עד כמה צריכים להיזהר, שמירת העיניים, אתם מדברים על שמירת הסדרים. עכשיו הסדרים זה סדרים, אבל כדי לזכור, לשמור על הסדרים, צריך לשמור על העיניים גם כן. על שמירת העיניים זה עוזר לאדם לשמירת הסדרים. ואם האדם לשמור על שמירת העיניים, אוי ואבוי. רבותיי, בעזרת השם, אני מברך אתכם שתזכו בעזרת השם להיות בין אלה שבעזרת השם ש... תורתם אומנותם, ובעת השם שתגדילו בתורה ובשמיים, אני בטוח שישווה השקעה מצד הרבנים, מצד ראש הישיבה, מצד כל הצוות שיש לכם, יש השקעה גדולה בכם, אז לפחות שהשקעה הזאת תישא פירות. אם זה לא מפריע לכם, אני רק אסיים דבר אחד, רק דבר קטן. אחרי לכם לימוד שתימה. מה השעה? כמה נקודה אחת. נקודה קטנה ואני מסיים. אני אשאל לכם שאלה. אני רואה תמיד הרב, הרב שיבה שואל לכם שאלה שבועית. אז אני אשאל לכם שאלה. מה הסיבה? שלחפר על חטא הלשון הרע, אז היה אדם בצורה, אז מה היה מביא? שני ציפורים. וחזל אומרים, למה שני ציפורים? למה? כי אותו בן אדם דיבר מצפצף, דיבר כמו הציפורים שמצפצפים. זה לא הדבר הלשון הרע. דבר. אז מה עושים? כשהצרעת, הוא נרפא מהצרעת, מביא שני יונות, שני ציפורים, ולקח אותם הכהן, מה עושה? לוקח אחד שוחט אותה, לוקח כוס, לוקח את כל הדם בכוס, ואחר כך לוקח את הציפור החיה, ולוקח את הפנים שלה, ושם אותם בדם, ושולח אותה. זה לא אכזריות? זה אכזריות. מה, הקדוש ברוך הוא עושה דבר כזה? זה חוק. אבל זה לא נראה כאכזריות לעשות את זה? רבותיי, תשמע אותו כמה זה מבהיל. כשאדם מדבר לשון הרע על חברו, הוא פשוט שופך את דמו, כמו הציפור הזאת. ששחלת אותה הכהן לעיניו. אומר לו, היי, אדוני, אתה עכשיו שהיית פעם מצורע והתרפאת, זה מה שעשית לחבר שלך. דיברת עליו, שחטת אותו, ונהנית מהדם שלו. איך מראה לו הכהן שנהנה מהדם שלו? וזה שלוקח את הציפור האחרת החיה, ושם אותה בדם ושולח אותה. והכהן, המטהר את המצורע, אתה הרקת את החבר שלך, טבלת בדם שלו והלכת, וחבר שלך מסכן מת. כמה זה מבהיל. תראו רבותיי, העצות של התורה הקדושה, עד כמה התורה נותנת לנו עצות. לאחר מכל, לא כל אחד שווה להיות כמו אברהם אבינו. התורה מגין המצאו לי, אז למה מבינו כשכו מעלו, אתה יכול לשחוט את הבן שלך, את לעשות בתמיל הבן שלך בגיל 13, כי אני יודע אותך שאתה אוהב אותי. האהבה שלך אליי יותר מהבן שלך.
כמו שהתורה מעידה אחר כך. אבל סתם לכל העולם כולו, הברית מילה זה רק בגיל 8. אני אסיים. בוא נעשה חשבון קטן. וביום השמיני ימול. ראשי תיבות גמטריה כמה? תגידו לי. וביום. וביום השביעי ימול. וביום השמיני ימול. גמטריה 21. בפירוש 21 זה שם איקי. ידוע על פי צפי הקבלה. זה השם איקי, כי איקי זה 21. הוא אחד השמות, הוא לא אחד. הוא השם הקדוש, יותר קדוש, יותר חשוב מכל השמות של הקדוש ברוך הוא. על כדי כך, שבספרי הקבלה אומרים שכל השמות של הקדוש ברוך הוא הם כמו ענפים לעומת השם איקי. זה כמו עץ וענפים. מה העיקר? הענפים יוצאים מהעץ. השם איקי הוא השם, כמו שהוא מדגיש הרמב״ם בספרים שלו, בספרים מורה נבוכים, הוא מדגיש שמציאותו של הקדוש ברוך הוא זה בשם איקי. היא עומדת על המציאות של הקדוש ברוך הוא. שתי מידי, הוא היה, הוא הווה והוא יהיה. אז חשבתי ככה, מאחר השם איקי הוא חשוב מאוד, אז רצה הקדוש ברוך הוא שביום השמיני ימול, וביום השמיני ימול, כדי לקשר את הילד הזה עם השורש הגדול של השם הגדול של הקדוש ברוך הוא. זה מבהיל הנשמה, שמיני זה נשמה, שמיני זה גם אותיות נשמה, וגם השמיני זה ממעל החשבון, זה העולם שאין לו מספר, אין, זה העולם הבא, אין לו מספר, ממעל החשבון. מבהיל איפה הילד הזה, במי מתקשר הילד הזה שמלאים אותו ביום השמיני. וכל זה למה? בגלל שהוא צריך שמירה עד שיגדל. עד שיגדל וישיב ללמד תורה, שהתורה מגיע למצורי, איך, מי יציל אותו מהצערה? מי יציל אותו מכל מה שהולך היום? ומה ינצל? תאמינו לי רבותיי, השבוע שעבר, באה איזו אישה, והיה... אני רוצה לספר לכם את זה, אבל זה כדאי לכם לדעת. באה איזו אישה, ופשוט, היא באה, אני יצאתי. היא באה, אני יצאתי. והלכתי למקום אחר. מה הסיבה? מה הסיבה? פשוט. התחילה לדבר לשון הרע על בעלה. אני יודע מה זה לשון הרע, מה זה, אני יודע מה זה שבא לי בשתם. והבנתי שהיא מדברת את לשון הרע. למה? שראיתי שנכנסה עם הרבה בושם, הרבה בושם. אז יצאתי, ואחר כך נתתי לה לשבת הרבה זמן, ואחר כך הודעתי לה שצריכה ללכת לבית שלה, ולהוריד את הבושם, ולחזור. וכשהיא חזרה למחרתו, שאלתי אותה, עכשיו תמשיכי, מה את רוצה לדבר? אז היא אומרת שהבעלי, הוא חושב שאני לא בסדר, וכו' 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 וכו'. אמרתי לה, אני חושב הוא צודק. אם כבר את מתקשטת ככה עם בוסם, לבוא לראות רב, בלי בושה, אז אני בטוח שמסכים בעליך וסובל הרבה יותר. התחילה לבחות ואמרה, זה התורה רבותיי. התורה מגיעין המצולי. אני מברך אתכם שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה ובזכות רבותיי נשים תגן בעדכם ותצליחו בחומת ידיכם ובעת השם אולי עם רב, עם רב רביבו, אולי חג פסח, נעשה זה רוחבי אחד כולנו, ואז תרשים כי עכשיו אני צריך ללכת, באתי רק כמה שעות, אני קצת עייף, ולכי בקרי תימה, ואחר כך יש לי עוד חתונה בירושלים, ואני נוסע הלילה לארצות הברית, ואני שמח לראות אתכם, ש...
שהשם ישמור אתכם, ואני מאחל לכם חג שמח, פסח של קשר ושמח לכם, למשפחה שלכם, תתחזקו. אני יודע שאתם שומעים שיחות אחרות מסוג אחר, של אני, הסוג שלי זה, גדלתי בבית של אמון, של הרבה סיפורים, אני אוהב הרבה לספר, אני חי את הסיפורים, רואה, כל הזמן שומע הסיפורים שבני אדם שומע, שומע, שומע. ולכן, מהסיפורים הללו מחזקים. וזה כדאי שגם פעם ועד תשמעו אלה הסיפורים כדי שיתנו לכם גם את השם דחיפה. איך אלה הסיפורים שקשרו איתם? אני אגיד לכם באמת, אם לא הייתי לומד תורה, לא יודע איפה הייתי היום. לא יודע איפה הייתי היום. אל תסתכלו על הזקן על הבת, בשום דבר. אם לא, התורה הזה כמו אוכל, אם לא אוכלים, השם ישמור, האדם נכנס לסכנה. אם האדם ילמד תורה, לא יאכל תורה, האדם נכנס מבחינה רוחנית לסכנה גדולה. אז לא לחשוב, בגלל שלמדתם 6 חודשים בצפיפות, אז זהו זה. איזה הוא מהמחשבה הזאת? אתם יכולים להפסיד הכל תוך שנייה אחת, ראייה אחת, דיבור אחד, שיהיה לו במקום. שמיעה אחת, זה יכול להרוס הכל. לכן, בעזרת השם, תלכו מכאן עם צדק. הצדק, מה שאת כתובו, את הסיום, השס. עם כל מה שלמדתם, כל השיחות ששמעתם, כל הדברים, את זה תקחו איתכם. בעזרת השם, בזכות זה, ואת תשכחו דבר אחד. דבר אחד תשכחו. בשעה שאתם עושים בדיקת חמץ, תשאלו את עצמכם, למה הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעשה כל זה? למה הקדוש ברוך הוא מסתפק רק בדבר קטן, בדיקה קטנה וזהו זה? למה יש מחלוקת ראשית ותוספות? חמץ דרבנן, דאורייתא, ביטול, לראשית צריך בדיקה, דאורייתא, לתוספות, לא, בדיקה דרבנן, ביטול זה העיקר, אבל העיקר גם צריך בדיקה. ואם האדם לא עושה בדיקה, אז כבר, אז יפך את הבדיקה, אז הוא עובר היסוד דאורייתא, ביראה ובלחמה, ביראה ובלמצא, ממש כל כך, אפילו במה שהוא, למה הקשרות? מה אני דוד פינטו, אני אבוא לאכול חמץ? מה אני משוגע? אני אבוא לאכול חמץ? למה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני כל זה? אלא הקדוש ברוך הוא רוצה שתדע דבר אחד. כמו שאתה מחפש בחורים, בצדקים, על החמץ, תדאג לחפש בלב שלך החמץ שיש לך בלב. תדאג. פסח על השם, כמו שהקדוש ברוך הוא פסח על בתי ישראל, גם אתה תפסח על החמץ. זה הלימוד הרבותיי. זה הלימוד של זהו הלימוד של בדיקת חמץ. ולכן רבותיי, צריך הרבה תורה. אם אין תורה, האדם לא יכול להבין מה שאני אומר. איזה יהודי אמר לי אתמול, אבל שאלתי אותו. אמרתי לו, אתמול שלשום, אמרתי לו, נו, איך אתה עושה בפסח? הוא אומר לי, אני עושה זה, ואני עושה זה, ואני עושה זה. אמרתי, מה עם החמץ שלך בבית? אז אני שומר אותו, ואיזה פינה, וכו' וכו'. אמרתי לו, ומה עם הכלים? אני עושה הגעלה, וכו' וכו' וכו'. והתחיל להגיד לי כל מה שהוא עושה. בסוף ראיתי שהוא עושה הכל. אמרתי לו, אתה עושה מימונה? אמר לי, ודאי, מי? אני מרוקאי. מה, אני לא עושה מימונה? השם ישמור, מה, אני לא עושה מימונה? אמרתי לו, ומתי אתה מתחיל לעשות את המימונה? אמר לי, אנחנו עושים את זה אחרי פסח. מה זה אחרי פסח? כששאלתי אותו השאלה הזאת, התחיל כבר להסתכל עליי. ואשתו מסתכלת עליו, אומר לו, אז תגיד האמת, אתה מביא לי את כל קזבלנקה לעיר, את כל העיר אתה מביא לי את זה לבית. איך אתה רוצה שאני אספיק להכין לכולם? אז אני מתחילה כבר כבר בפסח, כבר מתחילה. זאת אומרת, כל כך עבדה בפסח, חודש ימים, פסח, וביום האחרון של פסח,
מכינה קבעה מופלטה, מכינה מימונה בשבילי. שזה ממש בא לי ראיון ואני מעשיק. איך דבר כזה יכול להיות? איך? לכן רבותיי, צריך הרבה תורה, הרבה הרבה. ששימשו אתכם לחג שמח.